שלום וערב טוב, אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו בשידור חי באתר אסקימו, לתוכנית בקשר משפטי, ונאמר ערב טוב לעורכת הדין מורן סמון. מה שלומך, חבוב? בסדר גמור, ערב טוב, עורכת הדין רבית שיינר כהן. והיום עם כל מה שקורה באקטואליה לאחרונה, הרבה אנחנו רואים אנשי ציבור מועמדים לדין, חלקם כמו היום שיש הרשעה לאולמרט, זה הפך להיות מאוד מאוד אקטואלי נכון, ומהמקום הזה היום אנחנו מארחים שני אנשים. אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח. הראשון הוא תת-אלוף במילואים אביגדור קהלני, והשני עורך דין מיכה פטמן, שבין היתר ייצג גם את מר קהלני וגם ייצג את שולה זקן ועוד רבים ואחרים, ושניהם ידברו איתנו היום על הנושא הזה מתוך נקודת הראות שלהם. ערב טוב. אביגדור, גם כתבת על זה בספר, על כל המשפט שלך כאיש ציבור שמועמד לדין. בין מפגש למפגש בבתי משפט, לוקח חודש, חודשיים, לא היה לי מה לעשות, לא נתנו לי עבודה, לא נתנו לי, אז אמרתי, אני אשב וכתוב. אמרתי למיכה, אני יושב וכותב, אז אמר לי, יאללה, כולם אומרים שיכתבו. אז רק כזה גיבילו לי את האתגר. אז אולי מבחינה משפטית, מיכה, אנחנו נשמח אם תיתן לנו איזה תקציר קצר על מה היה המשפט לצופים שלנו שלא מכירים ולא קראו את הספר. בשמחה. אביגדור היה שר לביטחון פנים, במהלך התקופה הזאת נערכה חקירה נגד עופר נמרודי, ואביגדור הוחשד ולאחר מכן הוגש נגדו כתב אישום על מסירת ידיעה סודית, על כך שהוא לכאורה מסר את העובדה שיש חקירה לעופר נמרודי לעופר עצמו, ועל שיבוש החקירה כנגד עצמו, כלומר כנגד השר, בכך שהוא ביקש לדעת מידע ממה שאחד העדים נחקר במשטרה. בסופו של יום, חשוב לציין את זה כבר בהתחלה, הוא זוכה פעמיים מהאשמות הללו, פעם אחת על ידי השופט אליגון, ב-No case to answer, בשלב שאפילו לא נאלצנו להשיב לאשמה, ואביגדור לא יצטרך אפילו להעיד. התביעה ערערה, הערעור התקבל, בית המשפט המחוזי הורה להמשיך את המשפט, השופט אליגון פסל את עצמו, וכבוד השופט רוזן, זה שהרשיע אתמול את ראש הממשלה לשעבר אולמרט, זיכה את אביגדור פעם שנייה לאחר ניהול פרשת הגנה. איך אביגדור מממנים פרשה כזו? זה נופל לחקירה ביום בהיר, בסופו של דבר אתה איש ציבור. איך קודם כל מתמודדים עם זה נפשית, ואיך... רוצה לומר לך, קודם כל, אני לא ידעתי מה זה עורך דין בכלל, רק ראיתי שהייתי הולך ברחובות, ראיתי שם של עורך דין, בחיים שלי לא ידעתי מה זה עורך דין, לא פניתי בחיים שלי לעורך דין. הייתי שר, כמו שנאמר פה לידי מיכה, מצאתי את עצמי פתאום, קוראים לחקירה, ואז משמיעים לי קלטות של חודשיים וחצי, האזינו לבני ביתי. הייתי בשוק טוטלי, כי אני זה שמימנתי להם את כל הציודי ההקלטה, ואת כל... הייתי בשוק, לא הבנתי על מה, כאילו אני חוקר, כאילו אני סוחר סמים, שתפסו אותו באמצע עסקה. ואז חיכיתי והמתנתי, ואז התקשרת אליי מישהו מהפרקליטות, ואומרת לי, תגיד לי, מי העורך דין שלך? אמרתי, אין לי עורך דין, למה אני צריך עורך דין? לא, אתה צריך עורך דין. אני לא יכול להגיד לך במה אתה נאשם. אמרתי, תגידי לי, אני הנאשם. בקיצור, אז הלכתי לווייסגלס ומיכה, שניהם היו הצמד של הזה, ומצאתי את עצמי מאיגרא רמא, כי מספר חודשים קודם הייתי שר לביטחון פנים, מגיע לחקירות כאשר כמה חודשים קודם שהגעתי ליחבל, אז קיבלו אותי במשמר כבוד, וידעתי שמחכים לי שם עיתונאים כמנהג הקודש במשטרה, לא, אם הם לא יגידו לעיתונאים הם פשוט שכחו. אז הסתכלתי מבחוץ ומרחוק לראות אם אין עיתונאים, ובהתגנבות יחידי נכנסתי, ומצאתי עצמי בכתב אישום עם 5 סעיפים קשים, ביניהם שיבושי הליכי חקירה, נדמה לי 5 שנים בית סוהר, משהו כזה, וזהו, מתחיל מאבק קשה מאוד. בוא נאמר, אם הלב שלי לא היה חזק, סביר להניח שהייתי היום מתחת לאורך שיש. מה זה אם הלב שלך לא היה חזק? אתה אמרת לי שעברת 19 ניתוחים ומלחמות, וזה היה הקרב הקשה ביותר שלך. נכון, כי זה היה קרב. תמיד אני ידעתי שאני מחזיק את הדגל של המדינה, תמיד ידעתי שהמדינה מאחוריי, תמיד שאני שליח של מדינה, וביום פתאום אני רואה את כתב האישום, אני מגיע אל המשרד, ומיכה מראה לי את כתב האישום, וכתוב, מדינת ישראל נגד אביגדור קהלני. אביגדור,
הדיון עצמו התנהל במשך 2 עד שניתנה הכרעת הדין וגזר הדין עצמו. לא, היה בהתחלה שלב ראשון, כפי שמיכה אמר. ובסופו של יום זה היה 2. כן. מה עושים במהלך 2 האלה? עובדים, מחפשים מקום אחר? איך מתמודדים עם זה? לא קיבלו אותי במקום עבודה, באמת אמרו לי אין לך מה לעבוד, אתה חשוד, רצו שאני אהיה בדירקטוריון כזה ואחר, אז כולם פסלו אותי. הסתובבתי בבית, עשיתי הרבה שרירים, עשיתי הרבה התעמלות. הייתי קם ב4 בבוקר ושואל למה זה נפל עליי, כל מיני שאלות כאלה, אבל ידעתי שבסופו של דבר אני צריך להילחם, וידעתי שהחוכמה נמצאת אצלי במקרה הזה, והניסיון אצלי, והידע אצלי, והבגרות אצלי, ואני צריך להתמודד, ואני אתמודד. אני לא, זה כמו במלחמה, זה מלחמה. זה מלחמה. הבושה היא שאתה מסתובב במדינה ואומרים, טוב, אביגדור קהלני לא, וזה, הוא לא עשה בכוונה, הוא מעד. עד כמה התקשורת העצימה את הסיפור עצמו ותרמה לנזקים שנגרמו? תקשורת? מה זה? כותרות ענק? מה זה? את ההשפעות של זה הרגשת גם אחרי שניתנה הכרעת הדין? תראי, עם התקשורת אני ידעתי להיאבק. מה זאת אומרת ידעתי להיאבק? שמו לי מיקרופון וראיינו אותי במדרגות למשפט, אז אמרו לי, חכמים של התקשורת, אל תתראיין, אל תשמע בהם, מה פתאום? אני כן אתראיין, וששולה מזרחי באפולה תקשיב לי ותראה את העיניים שלי, תגיד, מה, אני מאמינה לו. וכך אני עשיתי. ואני התמודדתי את זה בצורה הזו, שהיא, זאת אומרת, יכולתי להמשיך להסתובב ברחוב, אחרת לא הייתי יכולתי להסתובב ברחוב. אולי פה נפנה את השאלה למיכה, שמגיעים אליך נאשמים, אנשי ציבור, או קהלני, והם מאוד מאמינים בחפותם. איך אתה מתמודד, במיוחד מאיפה שהם הגיעו, מהתפקיד שלהם, פתאום המדינה תובעת אותם? איך זה לעורך דין פלילי, איך זה מהצד שלך? קודם כל, צריך לזכור שלא אני המצאתי את המשפט הזה, כבר אמרו על משפט פלילי הורג אנשים. מי שלא מסוגל להחזיק מעמד לאורך שנים ולהיות מאוד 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 חזק, לא מחזיק מעמד. אביגדור היה יוצא מן הכלל, כי אביגדור זכה לתקשורת למרות מה שהוא אומר, והוא זכה לכותרות וזה משפיל וזה מעליב, אבל בסופו של דבר הוא ידע להתמודד עם התקשורת, והתקשורת הייתה יחסית אוהדת אותו, כי הוא גיבור ישראל וכי הוא דמות אהובה, ובאמת הוא דמות שמוכרת על ידי הציבור כולו. רוב אישי הציבור מקבלים רק את הצד השלילי, לא מקבלים שום דבר חיובי, כמעט אף פעם תקשורת לא עוזרת להם, כמעט תמיד התקשורת טובחת בהם, ואתה כעורך דין, שאתה מקבל את התיק הזה ואתה יודע את המשמעות ואת גודל האחריות, כי זה גם קריירה של בן אדם, גם שמוע טוב, מעבר, איך אתה מגיב לזה? איך אתה כעורך דין, אתה באמת לוקח את זה קצת יותר קשה מתיק אחר, דווקא בגלל שהוא כל כך ציבורי? אני לוקח את זה הרבה יותר מאשר קשה, אני לוקח את זה אישי. האנשים האלה הופכים להיות חלק מהחיים שלי, חלקם נשארים לכל החיים, אביגדור זה חבר היום לכל החיים, חלקם גם לצורך המשפט, הם הופכים להיות מרכז החיים באותה תקופה, זה החיים של הבן אדם הזה. אביגדור אמר, הציעו לו לעשות הסדר טיעון. אביגדור אמר, אני מוכן להודות שחניתי באדום לבן, זאת העבירה היחידה שעשיתי בימי חיי. הם נלחמים על השם הטוב שלהם, זה הדבר היחידי שיש להם. מה המקום הזה? אדם, איש ציבור, שעד אותו זמן זכה גם לכל כך הרבה שבחים, נאלץ היום להתמודד באותה נקודת זמן, להתמודד עם המצב המאוד מאוד קשה שעלה מקודם רבית, אז אני אוסיף, איך מממנים את ההליך הפלילי? המדינה משתתפת, אתה נאלץ לעשות את זה בעצמך? איך זה עובד? זה קשה מאוד, זה קשה מאוד. אני מוכרח לומר שגם וייסברג וגם מיכה, הם הבינו שאין לי כסף, אז אני אמרתי, תראו, זה מה שיש לי. לא, כי זה אנשי ציבור. לא, זה מה שיש לי, אין לי יותר. ביקשתי קצת מחברים וזה, ומאספתי מהחסכונות, אבל אני מוכרח לומר שהיום זה סוד שלא דיברנו עליו אף פעם, היה שלב עד כאן. עכשיו, אחרי זה בואו נראה מה יקרה. והמשכנו את המשפט לכבודו של מיכה ולכבודו של וייסברג, ושנגמר המשפט, מיכה אמר לי, טוב, בואו נבקש את הכסף. אז איך מבקשים? אז מיכה סיגנל לי מכתב, והפלא ופלא, באנו למשרד המשפטים, והמנכ"ל שם ישב, וישבו זה, ועשו זה צוות, ודיברו איתי, והצגתי להם את הנתונים, ואתה יודע מה, שילמו עד השקל האחרון, בשקט לא פרסמו, וככה... יש לזה את הדיוק שלו, אתה אומר. יש פה סיפור שאביגדור אולי אפילו לא יודע אותו.
הוועדה הזאת זו ועדה ציבורית שבאמת דנה בעניינם של אישי ציבור. היא מתכנסת כאשר איש ציבור זוכה. איש ציבור שהורשע לא זכאי לקבל החזר כספי. אביגדור, לאור העובדה שאנחנו הראינו... זו פעם ראשונה שהוועדה בטח התכנסה, לא, הוועדה התכנסה הרבה מאוד פעמים. אביגדור הוא איש הציבור היחידי במדינת ישראל מאז ומעולם שזכה להחזר כספי מלא, לאור העובדה שאנחנו הראינו שלמדינה היו 5 נקודות יציאה מהתיק בכבוד ולחזור בהם מהאפשרות של להתבזות ולהמשיך את הדיון עד הסוף. לא ניצלו את ההזדמנות הזאת, הוא בן אדם, עד היום הוא הבן אדם היחידי שקיבל את הכסף במלואו, ובהמשך למה שאת שאלת, איך מממנים, תסתכלי מה קרה עכשיו לשולה זקן. רציתי לדבר איתך על זה. מה קורה באמת, סליחה שאני קוטעת אותך, אבל מה קורה באמת שצדדים שלישיים שיכולים להיחשב לבעלי אינטרסים, מממנים את הוצאות המשפט, את שכר טרחת עורך הדין. אין בזה טעם נפגם? אני בדברים הללו אגיד לך שני דברים. קודם כל אני אחזור לנושא של דרך המימון. עובדה שלא היה לה כסף לממן ובאמת חל שינוי בייצוג בין המשפטים הראשונים שאני הצגתי אותה ובסופו של דבר בהולילנד ייצגה אותה הסנגוריה הציבורית. דבר שני, אני לא חושב שאיזשהו עורך דין שמכבד את עצמו, אכפת לו מאיפה מגיע הכסף. בשנייה שהוא לוקח על עצמו ייצוג של בן אדם, יש לו אינטרס אחד ואחד בלבד, הטובה של אותו לקוח. זה לא משנה מקור הכסף? ממש, אין לזה שום חשיבות. שישלמו כמה שיותר, זה טוב מאוד שעורכי הדין יתפרנסו וירוויחו. עורך דין שמכבד את עצמו ידאג ללקוח ורק ללקוח. אבל גם לא צריך לדעת את דעתי מאיפה בא הכסף. אני לא שיתפתי אותם למשל בסוגיה הזו. לא, אבל אם לצורך העניין זה מגיע מצדדים שלישיים, ולצדדים השלישיים האלה יש אינטרס, אז על פניו יש לך רצון. כן, אבל העורך דין לא צריך לעשות בזה בכלל לפי דעתי. כן, אולי אחרי שהגישו את התביעה, האם אתה רצית להמשיך, אני ראיתי ברזומה שלך שכן ניסית להמשיך להגיע לתפקידים ציבוריים. איך היה לך את הכוח הנפשי להמשיך ולייצג את המדינה ולעבוד? יום אחד ניגשו אליי שני הבנים שלי ואמרו לי, אבי, מה אתה עושה כאן? קח, תיסע לאמריקה, תטייל. תהיו לך צבא. כן, המדינה בגדה בך. אני ידעתי שזה מאבק, אני עברתי הרבה מלחמות בחיים. אז כמו ששכבתי בבית חולים פצוע והודיעו להורים שלי שאני לא אחיה, ואני פתאום הרגשתי שאני מבחן חיים, אז אמרתי, אני עובר אותו. עכשיו, באותו רגע שאני הבנתי שאני במבחן חיים, אז כולי הייתי מרוכז במבחן החיים הזה, אין לי דרך אחרת, ואני מבין את זה. אז או שאני מרים ידיים, או שאני נאבק. אז למדתי את פרטי התיק ולמדתי את כל הסוגיות וכן הלאה, אבל בסוף, מיכה הכין אותי ובייגר הכין אותי, לא משנה, אבל בסוף אני עומד מול התובעת מולי, והיא מוציאה לי דברים מכל מיני מקומות, בכל מיני קלטות, ומה התכוונת ומה לא התכוונת. הרגשת שתפרו לך תיק בסופו של יום? לא שתפרו לי תיק, מה זאת אומרת? בכלל בעיות עם זה, אני אומר, באחד הקלטות אני אומר לאחד העדים שהיא נגדי כביכול, ואני אומר לו, תגיד את כל האמת, ואין יותר פשוט מהאמת, וזה הכל מוקלט. אז התובעת אומרת, השופט תקשיב למה שהוא מכתיב לו, הוא מכתיב לו את התשובה. אבל השופט אומר, אבל רגע, אני גם שומע מה שהוא אומר. הוא אומר, הוא לא יודע שאתם מקליטים אותו. והוא אומר לו, תגיד את כל האמת, אין פשוט יותר מהאמת. אז לא, זה מתוחכם, הוא מכתיב לו את התשובה. יש היום הרבה אנשי ציבור שעומדים לדין. באמת, כמו שאביגדור אומר, יכול להיות שכן תפרים להם תיק, יכול להיות שמישהו עם כוח אולי כן רוצה להעיף אותה מהמפה הפוליטית לימין ושמאל. אתה מאמין שזה באמת קורה במדינת ישראל? לא, אני לא חושב שיש מישהו אתה חושב שהדברים באמת תמימים וקורים? לא, בין לתפור תיק לבין תמימים יש עוד הרבה מאוד גוונים באמצע, לא רק 50 גוונים של אפור, אלא 500 גוונים. בהחלט אנחנו ראינו סיטואציה שבה כל מיני שרים שהפריעו לכל מיני אג'נדות פתאום קיבלו כתבי אישום, בעיקר זה יצא שרי משפטים ושר לביטחון פנים. צריך להבין, לא צריך ישיבה, לא צריך ששניים או שלושה או 5 אנשים ישבו ויגידו הוא מפריע לנו, בוא נסלק אותו. מספיק בן אדם אחד שיודע סוד אחד קטן. מספיק שמישהו אחד חושב ככה ויש לו עין עקומה וחושב בצורה רעה על אותו דבר, בלי כוונה רעה אפילו. באותו רגע הוא יפרש כל מה שהוא יראה בדיוק כמו הדוגמה שאביגדור נתן, את המסר החיובי שאביגדור נותן, כי תגיד את האמת, כמשהו עקום, כמשהו נכלולי, למרות שהמציאות היא לפעמים הרבה יותר פשוטה והרבה יותר ישרה. מפרשים לרעתם של אותם אנשים
סבל מזה אביגדור, סבל מזה השר נאמן, סבל מזה רפול, סבלו מזה רבים וטובים אחרים. אני לא חושב שיש תוכנית אב לתפור לאנשים האלה תיקים, לא מבחינה פוליטית, אבל תקלות קורות. כי פוליטיקה היא לא באמת תמימה, פוליטיקה באמת יש בה איזה טעם נפגם הרבה פעמים. אנשים שרוצים לקרוא לאחד לשני קצת תחמנים, קוראים להם אפילו פוליטיקאים. אף אחד יכול להתלונן על השני, אבל הגוף החוקר יש לו מטרות אחרות. הגוף החוקר רוצה להצליח, ולהצליח פירושו של דבר לגבש כתב אישום נגד השר. אנחנו מראים ככה שאנחנו לא מתאים פנים לאף אחד, שאנחנו לא זוכים לו חסד נעורים שלפני 2 דקות קיבלנו אותו עם משמר כבוד. יש להם, לכל אחד יש אג'נדה אחרת, והאג'נדות האלה פשוט מתאחדות, ובסופו של דבר נוצר כתב אישום מעוות כמו שקרה לאביגדור. הטענה שלי, שאם היו מקשיבים לי 5 דקות, אז לא היה תיק. אז זה בדיוק מה שאנחנו שומעים כאן. מיכה אמר שהיו לפחות 5 נקודות יציאה לפרקליטות, והם לא ניצלו אף אחת מנקודות היציאה האלה. אפילו בערעור. אני אמרתי, תאזינו לי 5 דקות. אבל אני גומר לכם את כל הבעיה. לא היה שימוע לפני הגשת כתב אישום? אני אתן לכם דוגמה, אני לא יודע אפילו אם אביגדור יודע את הסיפור הזה. בשלב של בין השופט שזיקה אותו במאורקס לשופט רוזן, היינו בפגישה אצל פרקליטת המדינה דאז עדנה ארבל. אביגדור לא היה בפגישה הזאת, כי פרקליטות לא פוגשת חשודים או נאשמים, זה לא משנה מה רום מעמדם. ונתנו לה דוגמה, בזמן שהיא הייתה פרקליטת מדינה, שהיא התנהלה מול שר המשפטים שכיהן בתקופתה דאז, בדיוק כמו שאביגדור התנהל מול אותו עורך דין שפנה אליו, בדיוק אותו דבר. והיא כבר אומרת, אוי ואבוי, אני רואה כבר לאן אתם גוררים אותה, ואנחנו אומרים לה, אנחנו לא גוררים אותך לשום מקום, אנחנו מראים לך שההתנהגות שלך היא בסדר גמור. רק כמו שאת יודעת לשפוט את עצמך ולהעריך שההתנהגות שלך היא תקינה והיא בסדר גמור, אותו דבר עשה אביגדור לגבי אותה פנייה, הוא לא עשה שום דבר חוץ מאשר להעביר אותה לגורמים הרלוונטיים, תטפלו בזה. לא שום דבר אחר. ואיפה הגיעה ההתעקשות שלה כן להגיש את הערעור? זה אני לא יודע, אבל כי אני לא חלק מהפרקליטות הייתי באותם שנים, אבל יש אג'נדה של הפרקליטות שהיא לא זדונית, אבל הם נלחמים, הם מאמינים בצדקתם, הם מאמינים שאם יש הרשעה זאת התוצאה הנכונה, שאם יש ויקוי אז זה בטח איזושהי טעות או תחמנות או עורך דין שעשה איזה תרגיל. התפיסת עולם של הפרקליטות היא תפיסת עולם די חד-ממדית, רוב האנשים שם לא מכירים באמת את הצד השני, כל האנשים שם לא מכירים את האיש שמולם, הם פוגשים אותו בפעם הראשונה בבית המשפט, הם באמת חושבים שהם תמיד צודקים. עובדה, עד היום אני עוד לא שמעתי את הפרקליטות מתנצלת ולו פעם אחת. כן, ראיתי גם אחרי הזיכוי בפעם השנייה, הדבר היחידי שהם אמרו, לא שופטים אדם בכעסו או בצערו באותו רגע. אני רוצה לומר לך שאם קחי צייד שהלך בצד ביער וחזר עם עורב, אז הוא שם אותו בתיק. אבל אם הוא חוזר עם נשר, הוא שם אותו על הכתפיים והולך 3 פעמים ברחוב הראשי בכפר, כדי לראות לכולם. יש לך בעיה שאתה נשר. יש לך בעיה שאתה נשר, ולהפיל נשר, זה מסדר לך גם את הרקורד האישי שלך. אתה כן הרגשת בסופו של דבר שרודפים אותך, בערעור, בטח באופן אישי, בוודאי, כי אתה לא משפטן, אתה לא חושב על הסוג חשיבה שלו, אתה בן אדם פשוט, שבסופו של דבר תובעים אותך פעם שנייה, מגישים ערעור, מתחילים את המשפט מחדש אחרי שזכית. איך ההרגשה שלך בפעם השנייה? קודם כל, אליגון התפטר. אליגון אמר, סליחה, אני לא מכיר מצב שבו הנאשם מפליל את עצמו. אז הוא התפטר, אז הגשנו תביעה נגדו. אז מי חברי, איך זה נקרא? ערעור על הפסילה העצמית שלו. שהוא פסל את עצמו. אז הלכנו לעליון, והגשנו לעליון, וחיכינו. ועכשיו אני לא חשבתי, בתי משפט העליון, הולכים לקצות האצבעות שם, כולם מתרגשים. ואני מחכה חודש, חודשיים, ואז חבר מתקשר אליי, אומר, מה, ברדיו אמרו שהעליון לא קיבל את זה שלך. אני אומר, מה שאתה אומר ברדיו? לא. מתקשר למיכה, הודיעו לך, אומר, לא, אז תזמין בחדשות. זה גם תרבות. זה תרבות של הודעה. לא, העליון, למשפט העליון, תטלפנו לעורך דין, תגידו, אנחנו לא מקבלים את התביעה. חוץ מזה לא קרה בארץ שמצב ששופט פסל את עצמו, ואמרו לו, זה בסדר. למה שהוא שמע את העדים? הוא חלק מהמשפט, מה הבעיה? פסלת את עצמך? אדוני, סליחה, אתה עובד אצלנו, לא, אנחנו אצלך, תמשיך לשפוט אותו. אז הוא התפטר, ואחרי זה התחיל משפט. וקיבלתם את דוד רוזן. ודוד רוזן הגיע, תראי, זה הכל מנהלה. ודוד רוזן הגיע, ואמר, סליחה, אולי אני אקרא, אני זוכר, אולי אני אקרא לכל העדים, לעדי התביעה,
שכבר, כי אני לא שמעתי אותם. אז התחילו להגיד לו, רגע, אולי תקרא, אולי תזה, ותנו לי לישון על זה. ואז החליט שלא קורא לידי התביעה. אני רציתי לשאול, אני ראיתי בספר שלך, והוספת איזה מכתב, ערעור בהסכמה. ועכשיו קראתי, אמרתי אולי... כן, שזה גם תהליך מיוחד זה משהו שלא שמעתי עליו קודם. מה זה ערעור בהסכמה? אני חייב להגיד לך שאני לא זוכר על מה את מדברת בספר, אז לכן את צריכה להזכיר לי לקראת סוף ואני המשפט, אסביר לך. אחרי שזיכו אותו בפעם השנייה, בסוף המשפט, פנו אליך בפרקליטות וביקשו להגיש ערעור. שהזיכוי יישאר על כנו, אבל דוקטור זוכר? סעיפים מסוימים מהכרעת דין יימחקו. ואנחנו נפנפנו אותם. כן, רק אנחנו מאוד אנחנו היינו שמחות כמשפטניות לא הבנו כן, את בסדר. מה זה ההליך. ערעור בהסכמה? מדינת ישראל לפעמים יכולה לחיות עם תוצאה של זיכוי, אבל לא עם נורמות משפטיות מסוימות שקובע בית משפט. לא רצו, בסופו של דבר המדינה החליטה לא ללכת על ערעור נוסף על הזיכוי, כי זה היה נתפס באמת כבר כרדיפה אישית בעיני כל הציבור, וזאת הייתה רדיפה אישית אם הם היו עושים את זה. אבל היו שם כמה משפטים שנאמרו בהכרעת הדין שמאוד הפריעו להם מבחינה נורמטיבית, ללא קשר לאביגדור קהלני בכלל. אנחנו חשבנו שאותם משפטים משרתים נאמנה את האינטרס של אביגדור קהלני ומוציאים אותו לא רק זכאי אלא גם צח כשלג, וסירבנו שיוגש ערעור על אותן נורמות משפטיות ועל אותן אמירות ששיבחו אותו, והם לא יימחקו מפסק הדין. היו במדינת ישראל כבר כמה פעמים מקרים כאלה שסנגורים הסכימו לזה. אנחנו לקחנו את הסיכון, סירבנו לנושא הזה, ובאמת הם בסופו של דבר התקבלו 45 יום ולא הגישו. לערער, נפל איזה יום? יום כיפור. והם באמת בסופו של אם דבר לא כבר יראו. סימבולי, אז עד זה היה הסוף. סימבולי. אבל זה לא סימבולי מכיוון שהם לא ביקשו סליחה עד היום. אני זוכר, כן, לא ביקשו אף פעם סליחה ולא. אני מוכרח לומר קטע אתה אחד. ראית חושבת שזה נמצא להם בלקסיקון. נפגשתי לא. איתה אחרי זה עם מי? עם... לא נפגשתי איתה ולא, זה לא מעניין. אני הייתי שר, אני עבדתי איתה. היה איזה פעם איזו החלטה שהיא נתנה סתם ככה נגד כניצב במשטרה, ואני לא קיבלתי אותה. אמרתי, תכתבי בצורה ברורה שלושה שהוא יתפטר, כדי שהוא לא יגיש נגדי ערעור לעליון, ושאני אוכל לעמוד ולהתנודד את זה. וזה קצת הרגיז אותה, אני מניח שאולי היה לה מתעניין. אני הולך לספר סיטואציה אחת שהיא מאוד מעניינת, שגמרתי להעיד 9 שעות, מיכה חקר אותי 4, התובעת חקרה אותי 5 שעות, עמדתי על הדוכן, 2:00 שחטו אותי, וזה עמדתי כמו מול הסול. ואז השופט אומר, תיכנסו אליי. ונכנס מיכה וייסגלט והתובעת, גברת סגל, אללה ירחמה. ונכנסים לזה, ואני מחכה בחוץ, הלכתי למסעדה לחכות. ואז הם באים והשופט אומר להם, אומר לתובעת, גברתי, שמעתי את אביגדור קהלני 9 שעות. אני ממליץ שתמשכו את כתב האישום. אני לא יודע מה פסק הדין. זה פתח יציאה נוסף שהיה שמיכה. אני לא הייתי במפגש, אבל הם באו וסיפרו לי. אז אומרים, טוב, אנחנו נלך לעדנה ארבל, מחכים עוד איזה 2-3 עד שנתקבל תשובה, ואז אומרים, ממשיכים עליו עד הסוף. בכל הכוח. ופה זה לא גרם לכם להרגיש כאילו זה הכל בכוונה תחילה מתוך רדיפה אישית? אני חוזר... הוא מנוע מילה. לא, אני לא מנוע משום דבר. הוא מאמין בצדק של הפרקליטות. לא, ממש לא, אני חושב שזה לא עניין של צדק, אני חושב שיש איזה סוג של עיוורון, כמו הסוס שהולך עם מסך שרואה רק כיוון אחד, הם בטוחים בצדקתם, וכפי שאמרתי מקודם, אם השופט חושב שהוא הולך לזכות, אז השופט טועה, ואנחנו נשקול לערער. זו תפיסת העולם שלהם. לא משנה איזה כמות ואיזה איכות של ראיות יש לנו, אם ניתן להוכיח למעלה מכל ספק אפשרי או לא, אנחנו פשוט הולכים עם זה עד הסוף אם החלטנו שאנחנו הולכים עם זה. פרקליטות המדינה באותם שנים לא ידעה להגיד אני טעיתי, לא ידעה להגיד... והיום היא יודעת להגיד אני טעיתי? היום יש פרקליט מדינה חדש, שי ניצן, בואו ניתן לו את ההזדמנות לפחות, עוד 100 ימי חסד הוא עוד לא קיבל, אז בואו נראה. זה נכון. הוא באמת... כן, אבל אפשר היה, בשלב המשטרה, אז מתחיל איזה, נגיד איזשהו רב פקד כזה את החקירות, אז הוא מגיש בקשה להאזין לביתי, לבני ביתי, לילדיי. שופט חותם על הטופס הזה. מה, היד לא רועדת לו? התשובה בגדול, דרך אגב, השופט לא רק שלא יד לא רועדת לו, הם גם נכנסו לחשבון הבנק שלך. עכשיו מדובר בפרשה שהייתה אמורה להיות 7 חודשים קודם. מה בדיוק האזנת סתר עכשיו לשמוע את הבת שלו מדברת עם החבר שלה, שתדעו עזרך, יש קלטות שאנחנו הסתרנו ממך.
יש הקלטות שאתה לא יודע עליהן עד עצם היום הזה. אנחנו קיבלנו הקלטות של בני, בוודאי שטוב שכך, פרטיות ואינטימיות של בני המשפחה, שאנחנו לא גילינו לאביגדור, כיוון שזאת חדירה מוחלטת לפרטיות, שלא היה מאחוריה שום טעם. אז מכאן אני חייבת לשאול. לא הוגשה אף פעם על ידך תביעה נגד מדינת ישראל על נזקים שנגרמו לך בגלל ההליך הזה? שקלנו את העניין, מיכה ואני, ואמרנו שאם אנחנו הולכים לדבר הזה, אנחנו הולכים עכשיו לשנתיים שלוש. התנהלות משפטית. לשנתיים שלוש התנהלות משפטית. ובסדר, מיכה אומר, אתה רוצה, בוא נתחיל. אמרתי בהתייעצות שאני מוותר על זה, אני ממשיך, אני לא מסתכל אחורה, אני רץ קדימה, יש לי המון דברים לעשות, אבל בהחלט, אני כל הזמן אמרתי תוך כדי המשפט, אלוהים תשמור לי שהלב ימשיך לשמור עליי, כי אני לא שולט עליו, הוא עושה מה שהוא רוצה עליו. הוא בעצם עושה, הוא מעיר אותי ב3:30 בבוקר, אני אומר לו, הלו, וזה ככה, אתה לא שולט עליו בנושא הזה, וראינו כבר אנשים שיצאו זכאים אחרי מותם, ובאו לשים להם זר פרחים אדום על הקבר. ואמרו גם סליחה לפעמים. לא, באו להגיד מיכה, כמה באמת תביעות כאלה נגד המדינה מצליחות, אם היית תובע? תביעות נגד המדינה, תביעות אזרחיות נגד המדינה על זיכוי כמעט ולא מוגשות, מכיוון שבמדינת ישראל סכום הפיצוי שאפשר לקבל הוא מזערי. מדינת ישראל, משאביה הכלכליים הם לא גדולים, הסכומים של המיליונים זה בסרטים האמריקאים, אצלנו זה בערך 500 שקל על יום מעצר, ועוד איזה 100 או 200 או 300 שקל על יום דיונים, זה לא מכסה, לא את העלויות, זה לא מכסה את המונית. זה לא מכסה כלום מהנזקים שנגרמו, בטח לא את השם הטוב שנהרס על הדרך. זה היה פשוט ללא רבב עד אותו רגע. השם הטוב, במקרה של אביגדור, השם נשאר טוב ללא רבב, כיוון שהזיכוי היה זיכוי מוחלט וזיכוי שמטהר אותו פעמיים, אז במקרה הזה אין בעיה. אתה הרגשת שזה משפיע משהו על החיים הציבוריים שלך בהמשך? לא, אני מוכרח לומר אם אני מקווה שאתם לא מקליטים אותי עכשיו, אנחנו פה לבד. זה נשאר בינינו. כן, כמות האהבה שאני זוכה עליה ברחוב, מאז המשפט, הלכה וגברה. אבל האנשים דווקא הרגשת שכן היה להם חשוב להגיד שהם איתך תראי, המפתח הוא, אני ראיתי חברים שלי משפטים, אז הבית משפט היה ישב הנאשם והכל ריק מאחוריו. אצלנו השופטים התחילו לצעוק, אנחנו סגרו את הדלתות, כי היה מוצף, לא בעיתונאים, מוצף בחברים, כמות חברים כזו שהתייצבה ועמדה מול המצלמות. זה היה מדהים לראות. עכשיו, הם הגדילו את האולם כל פעם, שהתייצאו עוד אנשים, ישבו על המדרגות, כל מיני התייצבות. בדרך כלל אתה הולך לבד. עכשיו, אני מוכרח לספר לך משפט אחד שאמר לי וייסגל בתחילת הזה. הוא אומר לי, אביגדור, יש לך ספר טלפונים? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר, טוב, אנחנו נכנסים למשפט, אני מציע לך שתהיה מוכן להחליף את הספר טלפונים שלך. אמרתי לו, למה? כיוון שבתהליכים של המשפט אתה תמצא מי החברים שלך, מי לא, וזה, אמרתי לו, לא אצלי, לא אצלי. וזה הוכח, חברים לא עזבו. אז מה זה יצא מתוק? אז נשאר לנו 2 דקות לסיום. בואי לא נסחף. אפשר לוותר על התענוג של משפט פלילי, זה לא מאז יצא מתוק, אבל נגמר טוב. אבל זה מכניס אותך לפרופורציות אחרות, אתה פתאום רואה דברים בצורה אחרת. 2 דקות לסיום, נשאר לנו רק. מיכה, כמה לקוחות שלך כתבו ספר על המשפטים שלהם חוץ מאביגדור? כמו שהוא אמר, היו הרבה שהבטיחו, אף אחד לא. אחד שאני מצטער שלא עשה את זה, זה טוביה צפיר. כי לקרוא את ההומור שלו זה היה משעשע. ועוד תוך כדי משפט זה לא שחור לגמרי. אבל אני בטוח שאם הוא היה כותב על המשפט, אז זה היה פחות מצחיק אותו. אבל הוא גם גמר בסדר גמור, אז זה בסדר. ואביגדור, באמת, איך מחוויה כזו קשה יוצא ספר? מאז שהשופט רוזן אמר, נסתיים במשפט, ואמרו עוד 4 חודשים, 3 חודשים יהיה פסק דין. לא יודע, בסיבולים היה קיץ נדמה לי, והיה חופשה ופגרה של הדבר. אז מה אני אעשה? אני כותב יותר מהר מה שאני קורא. אז ישבתי וכתבתי, הספר הזה יצא תוך 3 ומשהו חודשים. אני כתבתי אותו, אני המול, אני העורך, אני כל הדברים. וחשבתי שבסוף אני שם תעודה, שהדור שלכם או מישהו כזה שיתעניין, שיקרא את זה קצת. אני חושב שהספר הזה הוא יותר ספר מתח מאור 77 שכתבתי, שהייתי מגד. יש לי פה איזה מישהו שקרא את זה 3 פעמים. אני דרך אגב לכל לקוח חדש שנכנס למשרד נותן עותק מהספר שיקרא וידע מה מחכה לו. ברצינות? לגמרי. יפה. כן,
את יודעת מה? זה חשוב גם שעורכי דין יקראו את הספר, בגלל סיבה אחת שיבינו. אני זוכר ממקרה אחד מחוויה וזה, בתחילת המשפט הייתה נאוה שילר. נכנסה למשפט, חברה שלו מהפרקליטות, הוא היה בפרקליטות. ואני הנאשם, חרדה ומתח וכל זה, והם שניהם מתנשקים. שניהם מתנשקים. אז הוא אומר, סליחה, מה קורה? הוא אומר, במלחמה, מה אתה מתנשק לי עם היריב? הוא מייצג אותי ומתנשק איתה בחדר המשפט. והוא אפילו לא שם לב לזה. כשדיברנו על זה אחרי זה, הוא אומר, אתה יודע מה? אז באווירה חיובית זו, אנחנו רצינו להודות לכם שהגעתם אלינו הערב והתארחתם בתוכניתנו. שיהיה המון בהצלחה בהמשך. כן, והתוכנית נכנסת כמובן לספריית ה-VOD של ערוץ אסקימו, ואתם מוזמנים לצפות בה. ונתראה יום שלישי, בשבוע הבא, בשעה 9:30 בשידור חי. לילה טוב. לילה טוב. תודה לכם.